בואו ניתן לה יחס רגע. כן. שומע? היה שקוף שזה, בוא עכשיו ככה. ידוע שאתה מתחזה לבחורה, אוקיי? עכשיו, מעבר לזה שאתה מתחזה לבחורה, לרשום, אני רוצה שוויקי גמור לי על הפנים וכל מיני כאלה, כפרה עליך, מביך אותך, כי הייתי מעלה אותך בסופו של דבר רק בשביל שתראה את עצמך. סבבה? אחי, זו בא. כן, שומעים שזה בא. מלך. ויש לי שאלה עליך. כן. אני רוצה להבין למה אתה גורם לילדים, אתה יכול לגרום לילדים להתאבד עם כל השיימינג שאתה עושה, אתה משפיל קושים, משפיל שמנים. מה? קודם כל, אני תימני, אני לא יודע אם את יודעת, מפגרת, זה דבר ראשון. אבל זה נראה לך בסדר לרדת על ילדים שמנים בלייב, ולהגיד לחברים שלהם בכיתה להרביץ להם מכות? כן. תקשיב, אני אוהב את השירים שלך, תאמת, אבל ההתנהגות שלך פשוט פח זבל. לא אכפת לי מה את חושבת על ההתנהגות שלי. מה מעט רשמת פה, אני רוצה שוויק ישפיך לי על הפנים עם סמיילים, את ילדה בת 16. את מדברת על כבוד? אם אבא שלך היה שומע אותך, אם הילדה שלי אי פעם תגיד דבר כזה בגיל 16, הקפה שהתקבל לפנים, תחזיר אותה בתשובה, אם את מתמת, על מה את דברת בכלל? את דברת על כבוד? אל תאהבו את המוזיקה שלי, ואל תשמעי שום דבר, נשמה. בן אדם שמתנהג כמוך, הוא בושה לחברה שלנו. בסדר? זה מה שאת צריכה להכניס לראש לך. לפני שאת מליצה יושר, הלכים לנגב את השפיך שאת רוצה שיגמרו לך על הפנים ורשת.